נכון, נכון. וללוחמת אחרת שיצאה השבוע להגנת הדס שטייף, כשזו דיווחה שהוטרדה מינית בידי ראש הממשלה לשעבר, אהוד אולמרט. כן, מרים עדיין האישה החזקה במפלגת העבודה, רשת הביטחון של אבי גבאי, שהיום מזגזג, ופרלמנטרית שנבגת בניסיונות החקיקה האנטי-דמוקרטית בכנסת. ערב טוב לחברת הכנסת שלי יחימוביץ'. ערב טוב לוסי ואודי. כן. בואו נתחיל עם הנשיא ריבלין, ראינו את התמונות, ראש הממשלה אומר, חבר'ה, זה לא הסתה, זה לא יפה עם הקפיא, אבל זה לא הסתה. זו הסתה? זה חצה מזמן את גבול הביקורת הלגיטימית, הופכים את נשיא המדינה שלנו לדמות מטרה, הופכים אותו לבוגד במרכאות כפולות ומכופלות, למי שמעל ברצונו של הציבור, ואני שמה מבטחי בנשיא המדינה רובי ריבלין, ומשוכנעת ובטוחה שהוא קיבל את ההחלטה הזאת על יסוד כל הגורמים האפשריים שיכולים להשפיע על החלטה לחנינה. תראי, שלי, אני מנסה להבין מה גורם לכל הרעש הזה סביב הנשיא. בסופו של דבר, אולי זה ששמו את הנשיא בדיוק בעמדה הזו, שהוא צריך להחליט, ושכולם השמיעו שכן צריך לחון אותו, אולי זה מה שנתן לאנשים לגיטימציה היום להגיד שהנשיא שלנו הוא נאצי. מי זה כולם? כולם הזה זה ישות קצת מעומעמת. ואני חושבת שההתגוללות על הנשיא ריבלין היא חלק מסימפטום. הוא כמובן אזרח מספר אחת, לכן זה בולט יותר. אבל אף אחד לא יוצא נקי מכנופיית אלה שקובעים מיהו פטריוט מטעם הוועדה, מטעם עצמם. הרי זה זולג לכולם, זה כבר לא... היינו רגילים שזה יהיה השמאל, שזה יהיה התקשורת. עכשיו זה גם השבק, גם המשטרה, גם מי שעומד בראש המשטרה, אדם אגב מהציונות הדתית שמונה בידי בנימין נתניהו, גם מבקר המדינה, כמו שאתם שומעים, גם בית המשפט העליון, גם היועץ המשפטי לממשלה, בזה אחר זה מוצאים מכלל האנחנו המדומה של אותה קבוצה קיצונית, יותר ויותר אנשים שהם הם מדינת ישראל, אז מי יישאר להם בסוף, אני שואלת. חברת הכנסת יחימוביץ', אני רוצה לשאול אותך, היום יושב ראש המפלגה שלך, אבי גבאי, הפך החלטה של המחנה הציוני ואמר שעדיף לתמוך בחוק לגירוש מסתננים כי הציבור לא יסלח לנו על זה, כך הוא אמר. זו לא שוב סטייה שלו ימינה, זה לא עוד זיגזוג. דווקא הדיון שהיה היום בישיבת הסיעה הוא דיון די מקובל והוא קורה אצלנו הרבה, הייתה הצבעה בסוף. אני חשבתי שצריך להצביע נגד החוק הזה. כמוני, אני חושבת, היו עוד בערך 7 אנשים. הרוב חשב שצריך להצביע בעד, כיוון שמדובר, בנימוק, שמדובר רק בהארכה של 3 חודשים, שהיא בדרך לפתרון על פי רוח בגץ. לכן זאת הייתה סוגיה די מורכבת, שאני חשבתי שצריך להצביע נגד. אחרים חשבו בעד, היה על זה דיון, והייתה הצבעה. אז חברת הכנסת שלי יחימוביץ', בואי נדבר רגע על כל עניין קמפיין מיטו והטרדות המיניות. נשמעת הרבה מאוד ביקורת כלפי נשים שנזכרות פתאום שהן הוטרדו בעבר. איפה עמדתך בעניין הזה? אולי הקמפיין חרג מהגבולות שלו? אני חושבת שעמדתי ידועה. גם הנשים האלה לא, זה לא שהן נזכרו עכשיו, הן מעולם לא שכחו, לוסי. הן מעולם לא שכחו, הן מסתובבות עם ההשפלה הזאת שבמקרה הטוב זאת הטרדה מינית קשה ומעליבה ובמקרה הרע אונס קשה ואלים והן מסתובבות עם זה כל החיים. יש משפט שאני מאוד אוהבת, הרובה לא זוכר, המטרה לא שוכחת. ובאמת עכשיו, בגלל אותו קמפיין מבורך ומרגש, מדובר במהפכה, ומדובר במהפכה שבסופה מה אנחנו רוצות ורוצים? אנחנו רוצות ש-50% מאזרחי מדינת ישראל, שאנשים, יוכלו להלך ברחובות ובמקומות העבודה ובכל מקום, כשגופם ונפשם מוגנים מפני תקיפה והתעללות, זה הכל, מטרה כל כך צנועה. כן, כן, שאלי, תראי, פורסם על ידי הדס שטייף שהיא הוטרדה על ידי ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט, ואחר כך אחת המתלוננות אמרה שהיא פנתה אלייך ולא קרה עם זה כלום, לא עשית עם זה שום דבר. מה יש לך לספר לנו על התקרית? כן, קודם כל זה נכון. לפני 10 שנים, סביב ה... כיוון שהייתי כל כך דומיננטית בפרשת קצא וליוויתי 3 מהנפגעות וגם העדתי בבית המשפט, פנו אליי הרבה מאוד נשים בתקופה הזאת. אחת מהן הייתה אותה אישה שסיפרה לי, זה היה לפני 10 שנים, ש-20 שנה קודם לכן אולמרט תקף אותה.
שוחחנו על זה ארוכות. אמרתי לה שלמשטרה זה מסלול סגור, כיוון שלצערי הרב מאוד חלה התיישנות. שאלתי אותה אם היא מוכנה לחשוף את זה בפומבי ולדבר על זה, והיא אמרה שלא, בשום פנים ואופן לא. וגם היום היא שווה ומפצירה בכולם לא לפרסם את שמה ובצדק. ומרגע שהנפגעת והקורבן לא מוכנה להחצין את הכאב ואת התקיפה, במידה רבה יש אוזלת יד של מי ששומע. אני לעולם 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 לא אחשוף נפגעת שלא רוצה להיחשף. לכן זה לא המקרה היחיד. כן, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה, ערב טוב.